אני יוצא עכשיו לוועידה של מדינות מערב אפריקה. זו הפעם הראשונה שהם הזמינו מנהיג של מדינה מחוץ לאפריקה כדי לנאום בפניהם. אני מאוד מעריך את זה. ישראל חוזרת לאפריקה בגדול. בעקבות הביקור שלי במזרח אפריקה, אנחנו עכשיו במערב אפריקה, והמטרה שלי היא בסוף למוסס את הרוב הזה, את הגוש העצום הזה של 54 מדינות אפריקה, שהוא הבסיס של הרוב האוטומטי נגד ישראל באום ובגופים בינלאומיים.